בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים וגאים לארח בקריאה האקדמית אונו את חבר הכנסת, בעצם, משה, אתה לא חבר הכנסת עכשיו, לשעבר. חבר הכנסת לשעבר, ונקווה שר האוצר הבא, משה כחלון והצוות שלו. אני עבדתי עם משה מספר פעמים לאורך העשור האחרון. אני יכול להעיד שמדובר באדם ישר, שפי וליבו שווים, נחוש, אמיץ, בעל ידע, חרוץ, וכל אלה נותנים לו כלים מצוינים כדי להיות שר אוצר. אני לא חושב שזה סוד שאני מבקר את המדיניות הכלכלית בשנים האחרונות בצורה קשה. המדיניות הזו זקוקה לרענון רציני ביותר, ואני חושב שמשה יכול לעשות את הרענון הזה. יחד עם זאת, אני אשמח, משה, אם תתייחס לשתי שאלות שיש לי אליך. שאלה אחת שמטרידה אותי ואני אשמח לשמוע תשובה, ושאלה אחת שאני אשמח שתגבש דעה במהרה. לגבי השאלה הראשונה, היית שר תקשורת, עשית עבודה יוצאת מן הכלל, כולנו יודעים זאת, התמקדת ברפורמה אחת, זו הייתה הרפורמה שהייתה מונחת על השולחן, שהביאה לנו גם חיסכון של מיליארדים רבים. אבל לעשות רפורמה אחת זה לא לעשות כמה עשרות רפורמות שנדרשות במשק הישראלי, וכשר אוצר אתה תזדקק לחלק גם את האטנשן שלך, גם את הסגל שלך, גם את הידע שלך על פני עשרות רפורמות בעת ובעונה אחת. אין לנו פנאי לחכות 4 שנים לעשות רפורמה אחת, עוד 4 שנים, עוד רפורמה. ככה אנחנו נגיע לרמת החיים במערב בעוד 100 שנה. אנחנו זקוקים ב4-8 שנים לכמה עשרות של רפורמות. אז השאלה שלי, האם אתה נערכת בשנים האחרונות, גם מבחינת הידע, גם מבחינת הסגל שלך, וגם מבחינת הנחישות שלך להתמודד עם כמה עשרות של רפורמות, מבחינת תפעולית. השאלה השנייה, היא נוגעת לנושא הגז. למעט חברת הכנסת זהבה גלאון, שהביעה התחייבות להטיל פיקוח על מחירי הגז, אם זה הדבר יהיה תלוי בה, כבר ראינו שבכנסת הקודמת היא הצליחה להעביר את חוק הריכוזיות בצורה הרבה יותר נשכנית ממה שהממשלה התכוונה. כל ראשי המפלגות, כולל אתה, נמנעתם עד עכשיו מלהתחייב שתטילו פיקוח על מחירי הגז. עכשיו, הגז בישראל נמצא כולו בידיים של תשובה ונובל, וכולו, או רובו, כבר נמכר לחברת החשמל ל-20 שנה הבאות במחיר שערורייתי שבין 6-7 דולר ליחידה. כאשר למיטב הבנתי, המחיר הריאלי הוא בין 2.5-3 דולר. זאת אומרת שאנחנו בעצם, לא זו בלבד שנתנו את אוצר הגז הזה כמעט בחינם לתשובה, אחרי שכבר היה ידוע למשרד התשתיות שיש סיכוי גבוה למציאת גז, אחרי, לא לפני, ובנוסף לזה הטלנו עליו תמלוגים רק לאחרונה שהם פחות מהממוצע המערבי, אז בנוסף לכל הצרות אנחנו צריכים לקנות ממנו את הגז בין 6-7 דולר. צריך להבין, האוצר הזה של הגז שווה טריליון שקל. טריליון שקל, משה. במחירים האלה של 6-7 דולר. טריליון שקל. טריליון שקל, אם היה לשנינו מיליון שקל ביום, כל יום, מימי דוד המלך ועד היום, כל יום, מיליון שקל נטו, היינו מגיעים לטריליון שקל. ולכן בעיניי, אי הטלת פיקוח היום על מחירי הגז היא שערוריה. וכל מי שמדבר על תחרות שהיא תוריד את המחירים, זה קשקוש בלבוש. מדוע זה קשקוש בלבוש? כי כל הגז כבר אצלו, וגם לחייב אותו למכור חלק לאחר, הוא ימכור אותו במחיר שמגלם כבר את 6-7 דולר. זאת אומרת, זה שיקנה ממנו, יצטרך למכור ב7-8 דולר, אחרת הוא לא יחזיר לעצמו את 6-7 שהוא שילם לתשובה. ולכן הסוגיה, עם כל הכבוד לסוגיות של הדיור שהן חשובות מאוד, וכל הכבוד לסוגיות של המחירים במוצרים אחרים, הדבר הכי חשוב והכי דחוף זה פיקוח על המחירים של הגז, ואני אשמח אם תתייחס לזה. אם יש מישהו שיש לו את האומץ, זה אתה. אז אנחנו מאוד נשמח לשמוע את ההתייחסות שלך כבר היום. תודה רבה, משה. בבקשה.
תודה רבה, בוקר טוב לכולם. אז נתחיל בשאלות. השאלה הראשונה לגבי הרפורמות. כן, התשובה היא כן. אני בשנתיים האחרונות, מאז שעזבתי את הממשלה, וכמו שאתה יודע וכמו שאתם יודעים, לא השתלבתי באף דירקטוריון. לא שימשתי כיועץ של אף אחד. לא אצל אף טייקון, לא אצל בעל און. ישבתי במכללת נתניה. ועסקנו במחקרים בנושאים הכלכליים החברתיים, שחלק מהם גם קיבלתי ממך סיוע, אם אפשר, סיוע מקצועי כמובן, בהתנדבות מלאה, אם אפשר להדגיש את זה כאן. כן, לכן ארוכים, ועל הרקע הזה, אנחנו עושים כל מאמץ לקבל את מרב המנדטים כדי שנוכל לקבל את משרד האוצר. וידידי פרופסור ירון זליחה יודע שכשר תקשורת אפשר לעשות רפורמה במשרד התקשורת. עשינו את זה בסיבים אופטיים, עשינו את זה בתשתיות, עשינו את זה בסלולר, עשינו את זה במכשירי קצה. אני לא יודע אתם זוכרים, מכשירי קצה פעם הייתם צריכים לקנות ולהתחייב 170 דקות, 200 דקות, כל הדברים האלה הם גם רפורמות, אומנם לא גדולות בסדרי גודל של של הזמן אוויר, אבל זה גם, אז ביצעתי את הרפורמות במשרד התקשורת. אבל גם אתה, ואני מניח שגם אתם יודעים, שאם רוצים לשנות את החיים הכלכליים, את פני החברה מבחינה כלכלית במדינת ישראל, זה רק ממשרד האוצר. המדינה בנויה ככה שאת הדברים אפשר רק ממשרד האוצר. וגם רפורמה בתקשורת, אם משרד האוצר היה תוקע אותי, זה לא היה קורה. על הרקע הזה, קיבלנו את ההחלטה שאם אנחנו באמת רוצים לבצע רפורמות לכל הרוחב, בדיור, ביוקר המחיה, בגז, בכל מה שאנחנו רוצים, חייבים להיות באוצר. ולכן פה גם בוא נאמר, הטענה שלנו על השר האוצר היוצא, שיחמיצו פה הזדמנות של שנה וחצי, שנה ושמונה חודשים, שאפשר היה להזיז את המדינה, להזיז את המשק. זה לגבי הרפורמות, ואתה צודק, צריך הרבה רפורמות, ורפורמה אחת זה לא מספיק, אבל שר תקשורת יעשה רפורמה במשרד תקשורת, ושר בריאות יעשה במערכת הבריאות, וכל שר יעשה בתחום משרדו, אבל צריך את הדחיפה של האוצר מאחורנית. החלק השני לגבי הפיקוח על הגז. אני לא מתנגד לפיקוח, אני רק טוען שצריך למצות ולראות איך אנחנו מקבלים את המחיר הכי נמוך. מה הבעיה בפיקוח? ואני אספר לכם סיפור אישי. שהגענו בסלולר לאיזושהי נקודה, שהבעלי ההון והטייקונים הבינו שאנחנו רציניים ואנחנו לא מתכוונים לסגת, ואז דקת זמן אוויר ממוצע בזאת נגיד 50 אגורות, באו ואמרו לנו, אתם יודעים מה, בואו נפקח על 30. עכשיו, תראו לעצמכם, בא שר לציבור, אומר, אני הורדתי לך מ-50 ל-30. אתה יודע איזה מחיאות כפיים הייתי מקבל? לא היה דבר כזה. ואז אמרתי, לא, אני רוצה תחרות. אם המחירים ימשיכו לטפס, נדבר על פיקוח. אם הייתי נענה או נכנע או מתרצה לבקשה שלהם, אז היום הייתם משלמים 30 אגורות לדקת אוויר, והיום אתם משלמים, אני יודע, חצי אגורה. אז פיקוח הוא לא תמיד טוב. פיקוח, אתה מאשר את המחירים כלפי מעלה. ולכן אני אומר, אני לא מתנגד לפיקוח. אני בעד שישלמו הכי נמוך. ואני מכיר בזה שזה אוצרות המדינה, ירון. כל מה שאתה מכיר בזה גם אני מכיר. אמרתי, ואני גם אומר, צריך לדאוג שישלמו את המחיר הכי נמוך, אם זה באמצעות פיקוח או באמצעות תחרות. שני הדברים האלה צריכים לקרות. וגם אפשר למכור, ואני תומך כמובן במחירה של המונופול, בפירוק המונופול, אפשר למכור אותו בצורה כזאת, ומי כמוך מכיר את הרפורמה בסלולר, בצורה מתוחכמת שלא יהיה לקונה מחר בבוקר את הצ'אלנג' הזה, את האתגר להחזיר את הכסף. כמו שעשינו בסלולר, נתנו את התדרים בחינם, ואז גולן טלקום יכל לתת ב-40 שקלים או ב-50 שקלים חבילה. אבל זה כבר מבנה. לכן אני לא נגד פיקוח, אני בעד שמדינת ישראל תשלם את המחיר הכי זול. לנסות תחרות, לא עבורי זה המקרה בסוף, ואז הם מגיעים לשניים, שלושה, ארבעה, מה שזה יוצא, אני אתמוך שם ואני אהיה. מתחת הידיים שלי לא ייווצר מצב שהמדינה תשלם יותר ממה שצריכה לשלם, גם אם צריך להגיע לפיקוח. זה התפיסת עולם שלי, קצת יותר ארוכה מהתפיסות שלך שחותכות ככה עם גרזן, אני חותך עם סכין יותר, סכין מטבח, ירון ישר עם גרזן. אז אלה הדברים. תראו,
אני מניח שבימים הקרובים הולך להתפרסם דוח מבקר המדינה על נושא הדיור, על המשבר הדיור, על על ההחמרה במצב הדיור. לצערי הדוח שהולך להתפרסם הוא דוח לא רלוונטי, כי הוא הולך להתייחס עד השנים עד 2013, הוא לא נוגע ב-14. כשב-14 הכשל החמור, הכשל העמוק זה ב-14. זה 16-17% עלייה במחירים במשך שנה וחצי. זאת אומרת שגוף, שהממשלה כשלה כישלון מוחץ בפתרון משבר הדיור. ולצערי, מבקר המדינה לא מתייחס לשנים האלה. על הרקע הזה הוא כמעט לא רלוונטי להתחיל לשם את הממשלות הקודמות והקודמות והקודמות. הכשל הגדול היה פה, וחשבנו שאם מבקר יתייחס לכשל הזה, אז אפשר יהיה באמת ללמוד ואפשר להסיק ולהפיק לקחים כדי להציל את השנים הבאות. פה היה הכשל הגדול בשנים 14 ותחילת 15. אז הדוח הזה לצערי לא ייתן לנו הרבה. אנחנו נדע מה שאנחנו יודעים כבר, ואנחנו לא נוכל להפיק ממנו יותר מדי, אבל זה מה שיש, ואנחנו נצטרך בבחירות, בקמפיין, להציף את כל הכשלים, וכמובן לצד זה את הפתרונות. איך אנחנו רואים את משבר הדיור? יש שתי רגליים למשבר הזה. יש רגל אחת שזה היצע, רגל אחת שזה ביקושים. הביקושים, אנחנו ראינו שגם הפעולה שהבוקר התרחשה, של הורדת הריבית, אתמול סליחה, היא עדיין, מה שנקרא, מוסיפה דלק למדורה הזאת שנקרא עליות המחירים. אבל לצד זה צריכים לטפל בביקושים, ביציעים, סליחה. יש לנו 250,000 יחידות דיור מתוכננות. מתוכננות שאנחנו צריכים רק להסיר את החסמים. וכשאנחנו מדברים על הסרת חסמים, זה בניית כבישים, מטחים, מתקני שפחים, מטשים, סליחה, מתקני שפחים, כל מה שדרוש כדי שיוכלו אנשים לחיות ולגור. כרגע, במצב הזה, כל זמן שהתשתיות נמצאות, כל אחד אצל רגולטור אחר, הכבישים במשרד התחבורה, המתקני שפחים במשרד הפנים, מכבי אש, כל אחד נמצא במשרד אחר, אי אפשר יהיה להסיר אותם. אי אפשר להסיר אותם. מה שאנחנו מציעים זה לרכז את כולם, את כל התשתיות האלה, תחת קורת גג אחד, אני ארצה שזה יהיה במשרד האוצר. ואז, יש אחריות לאדם אחד על כל השרשרת מזון הזאת, על כל הרגולטורים האלה, אפשר יהיה סוף סוף לפתור את זה. ולא להביא רגולטור ממשרד התחבורה, ולהביא רגולטור ממשרד הפנים, ולהביא רגולטור ממשרד הבריאות, ומכבי אש, ומגן דוד, בלתי אפשרי. לכן יש לנו 250,000 שיווקים, ואתם קוראים בעיתונים, שיווקו 250,000 יחידות. נכון, שיווקו, אז מה? שיווקו נייר. כשאנחנו מדברים על שיווקים, אנחנו לא מדברים לא על בנייה של דירות ולא על מסירת דירות. רק בשביל ההמחשה, בשנה שעברה נמסרו 7,300 דירות. 7,300. ואנחנו צריכים, הגידול טבעי שלנו במדינת ישראל זה 50,000. אבל מפתחות נמסרו 7,300. וכשאנחנו מדברים על 7,000 יחידות בקריית גת, בקרמי גת למשל, אז אנחנו מדברים על 1,000 בשנה. וכרגע חסר לנו 120,000-130,000 יחידות. לכן הטיפול הזה צריך להיות טיפול בשוק חשמלי, באלם. צריך ללכת ולשחרר את הדירות האלה לפני שהולכים להפשיר. לפני שהולכים להפשיר קרקעות בערים ובגבעות ובשדות. יש מוכן, יש מתחת ליד. הסרת החסמים זה הדבר המרכזי הראשון שצריכים לעשות כדי לשחרר. וברגע שהציבור יראה שמתחילים לבנות, הציבור שהחסמים משוחררים, יתעורר פה אמון של המשק, וכלכלה זה אמון. ואז אם הציבור יבין ש הולכים לבנות פה, מתחילים בבנייה, הביקושים יתחילו לרדת, הלחץ יתחיל לרדת, האמוק הזה שאנשים רצים דירות, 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 יתחיל להירגע, ולדעתי זה יכול לשנות את המגמה. 250,000 יחידות מתוכננות, חסם זה היתרים, כפי שאמרתי, היתרים זה הרגולטורים, תחת אותו שר. ואם כל רגולטור יישב במשרד אחר, אז משרד התחבורה לא יעשה את הכביש, כי יהיה לו עדיפות במקום אחר,
ומשרד הפנים יעשה את המתקני תיאור שפחים במקום אחר, וכל אחד ילך איפה שקל לו, איפה שנוח לו, עד שלא יהיה בוס אחד לכל הסיפור הזה, יהיה קושי גדול מאוד לעשות את זה. הדבר השני שחייבים לטפל בו זה שיטת המכרזים. אומרים, מדינת ישראל שולטת על 94% מהקרקעות, 92%. המכרזים הם פשוט המכונה הכי משומנת להעביר כסף מהאזרחים למדינה. ומה קורה במכרזים? הם באים ורוצים לשחרר 1,000 יחידות דיור, לא יודע, בקריית אונו. מוציאים 100. מוציאים 100. למה מוציאים 100? כדי ליצור ביקוש. יוציאו 1,000, אז יש היצע של 1,000. מוציאים 100, יש היצע של 100. ומה הכוח של המונופול? איפה העוצמה של המונופול? בביסות היצעים. כי רק לו יש את הסחורה. כשהוא רוצה לעלות מחירים, אז היצעים נמוכים. כשהוא רוצה להוריד מחירים, היצעים גבוהים. זה הכוח של המונופול. ופה רמי, רשות מקרקעי ישראל, לשעבר מנהל מקרקעי ישראל, משחק. אם היה מוציא את כל 1,000, המחירים היו שונים. אז מה שקורה, הם מוציאים 100, את הפרוסה הזאת של 100, ואז אומרים, המחיר המינימום 100,000 שקלים ליחידה. ניגשים 20 יזמים, הראשון נותן 100, השני נותן 104, כי הוא רוצה לזכות. 104, 105, 110, זה מסתיים, 130, 140. מה קרה אחר כך? מוצאים את המאה הבאים, נכון? נשארו עוד 800. בכמה זה מתחיל? 130, 140, וכבר המחיר נקבע. זה לא שצריכים שם, נקבע כבר המחיר, אי אפשר למכור בפחות. ועוד פעם 10 יזמים, ואנחנו מסיימים ב-160, 170. לא חשוב, אני ראיתי בעיתון גם כאלה שהגיעו ל-300 ול-400, נניח לאזורים ספציפיים, דבר בגדול. זאת אומרת שבאמצעות המכרז המתוחכם הזה, מדינת ישראל העלתה את מחיר הקרקע ב-80% בחצי שנה. איך בדיוק המחירים ירדו? איך בדיוק המחירים ירדו? אם המדינה מעלה ב-80%. לכן שיטת המכרזים צריכה להשתנות. וברפורמה שלנו, דרך אגב, שמי שזה מעניין אותו, זה מופיע באתר האינטרנט, יש לנו גם מצע מסודר, וגם רפורמה בדיור מסודרת מלמעלה עד למטה, וגם שינוי שיטת מכרזים שאני מספר לכם עליה. שיטת המכרז צריכה להיות כדלהלן, לפחות בתקופה הזאת שהיא תקופת חירום. אני רואה בתקופת חירום. היום ראיתי שכמעט 150 משכורות צריך כדי לקנות דירה. זה קטסטרופה, זה לא אמיתי. השיטת מכרזים צריכה להיות כדלהלן. כפול, כן. השיטת מכרזים צריכה להיות כדלהלן. יש לנו 1,000 יחידות, באים ליזם, אומרים לו, כמה דירות אתה בונה? לפי הצרכים שלנו, השלושה חדרים, 2.5, 3.4, מה שדרוש, מה שיש, מחסור. כמה אתה בונה? באיזה מהירות? באיזה איכות? ומה המחיר שאתה מוכר את זה? לחבר'ה הצעירים, לזכאים. אני מדבר כרגע רק על זכאים. לא על משפרי דיור, אני מדבר כרגע רק זכאים. ומי שנותן לנו את המחיר הכי טוב, את המהירות הכי גבוהה, את האיכות הכי טובה, האדם הזה יקבל את המגרש. האדם הזה יקבל את המגרש. ואז אנחנו פה מוצאים פתרון אדיר למהירות, למחסור, והמחירים לא מטפסים. אנחנו דילגנו על הספסור בקרקע. דילגנו על ספסור בקרקע. היום מה שקורה, וכמובן לצד זה, קובעים את התאריך מסירת המפתח או טופס 4. כי מה שקורה היום, אנחנו באים, שיווקנו 250,000, יפה, מחיאות כפיים שערות, כל אחד קיבל את הקרקע, היא עושה ערך לבד, הוא לא בונה בכלל. הוא לא בונה. אז שיווקנו קרקעות בקירתון, אנשים לא בונים, למה הם צריכים לבנות? אם הוא מחכה שהמדינה תעלה לו את זה ב-130 ול-180, למה לבנות? לכן כל קרקע, וזה צריך לטפל אתמול, שמשווקת היא חייבת לצידה להיות עם כנס פרס. תוך שנתיים, שלוש, צריך להגיד לאותו יזם, קיבלת את הקרקע, תגיד לי מתי מפתחות. אנחנו נעזור, נעזור ביתרים, נעזור בתשתיות. אתה תגיד מתי מפתחות, אתה לא קונה את זה לספקולציה. ואז אפשר באמת גם למכור קרקע וגם לראות דירות. כל זמן שמשווקים 250,000 דירות, אומרים לה, צאו, נתראה אחר כך, לא יצא מזה שום דבר. יישארו הקרקעות, יישאר המחסור, ודירות לא ייבנו.
וכמובן המחירים יעלו כי נוצר ביקוש, אין דירות ואנשים מבקשים את זה. זה החלק של הדיור בגדול, וכמובן לפרק את מינהל מקרקעי ישראל, שזה מונופול בעייתי ביותר. אפילו השלב הראשון, ולא נסבך את החיים יותר מדי, מינהל מקרקעי ישראל, או רמי, בשמו החדש, משווק עבור שלושה גופים. הוא מונופול, הוא כל כך מוצלח, שנתנו לו עוד שני גופים לשווק. הוא משווק 12% מקרקעות המדינה שייכות לקק"ל, הוא משווק גם אותם. ו-11% מקרקעות המדינה שייכות לנכסי נפקדים, שגם אותם הוא משווק. אני חושב שכמו שדיברנו בבנקים, של הפרדת כרטיסי אשראי מהבנקים במיידי, צריך לעשות את זה באופן מיידי. צריך להפריד, כל אחד שישווק לבד, ניצור סוג של תחרות. 11%, 12%, כבר 23%, אפשר ליצור סוג של תחרות. אני חושב שאפשר להעביר קרקעות לרשויות מקומיות, כי היום רשויות מקומיות, כרגע הם לא הפתרון, הם הבעיה, עם היתרים ועם היזום וכל הסיפור הזה שהם מעכבים. צריך שהם יהיו חלק מהתהליך. ואנשים יגידו שחיתויות, נכון, תמיד יש שחיתויות, תמיד יש שחיתויות. צריך להקפיד, וצריך להחמיר, וצריך להכביד, וצריך לשים יד קשה. איפה שיש פוטנציאל לשחיתות. אבל אי אפשר בשם זה שיכולתי, אולי תהיה שחיתות, אנחנו תוקעים את כל המשק. זה לא נכון. והדבר השלישי שאנחנו מתכננים לעשות, זה למכור קרקעות ליזמים. שהם יזמינו את ה... שהם יזמו, שהם יתכננו, שהם יזמינו את כל, את כל הפעולות האלה. כי עוד פעם, יש לנו מונופול. ברגע שיש לנו מונופול שיווק, יש לנו גם מונופול תכנון. כי היחידי שמזמין תכנון זה מינהל מקרקעי ישראל. רק הוא מזמין, כי הוא צריך למכור קרקע מתוכננת. לכן יש היום קרקע שנמצאת בהליכי תכנון שאפשר גם למכור אותה, היא גם תקל, ואם לא, שיזמים יזמינו את התכנון. ועוד רגע, ולגבי הקרקעות, לגבי הקרקעות אפשר גם למכור ליזמים פרטיים. כמובן, להיזהר מריכוזיות, להיזהר מכמויות גדולות, או להעביר מונופול חלילה, מונופול ממשלתי זאת חצי צרה, מונופול פרטי זה בכלל מוות, דיברנו על הגז, ולתת ליזמים פרטיים שיתחילו לקנות חלקים מהקרקעות האלה, וליזום ולקדם ולפתח באופן פרטי ועצמאי, כי השוק זה טוב לשוק, זה יגרום לצמיחה, ושיגידו מאיפה הכסף, מה שאנחנו מפסידים שם. אני אומר לכם, אחד המחולי הצמיחה הגדולים שיש במשק זה ענף הבנייה. זה הבנאים וזה הטייחים וזה האינסטלטורים וזה הדלק והמוניות והרואה חשבון והעורכי דין וכל הפריפריה התעסוקתית סביב זה. הכסף הזה יחזור למשק. ככה אנחנו רואים בגדול את הפתרון לצד ההיצעים. הביקושים, יש לנו קצת דיונים עם פרופסור זליחה, יכול להיות שנשפר שם משהו, אבל אנחנו כרגע בתוכניות שלנו הקיימות, אלה הדברים שאנחנו מדברים עליהם, על הפירוק המנהל, וכפי שאמרתי, הסרת חסמים בדירות שמתוכננות כבר. פרק הדיור. אם זה קרקע פרטית, למה המדינה צריכה להתערב בכלל? לא, אין קרקעות. אנשים בעלי הקרקעות הפרטיות לא רוצים לבנות. הם בונים ככה, אבל אנשים רוצים לבנות בתים ואין להם קרקע. לא עושים מכרזים כדי להמשיך. כמעט אין קרקע ואנשים בונים בצורה לא חוקית. העניין שהמדינה מזניחה ובכלל לא פותחת. תראה, צריך, אתה מדבר על אדמות מנהל שלא מאפשרים? כן, כנראה אדמות מנהל שלא מאפשרים. אין אפשר. טוב, זה גם, תראה, הבעיות הדיור של הדרוזים, של היהודים, כולם זה אותו דבר. צריך לטפל בדברים. אז כשאנחנו מדברים על אפשרת קרקעות, ואנחנו מדברים על פירוק רמי, אז אנחנו לא נחכה לרמי 100 שנה שיאפשרו לנו בסג'ור. אז יהיו יזמים פרטיים שיוכלו לקנות. אתה באופן תיאורטי, לפי הרפורמה שלנו, תוכל לקנות קרקע שם. אתה לא תחכה שהם ישווקו אותה. אתה תוכל לקנות קרקע בסג'ור או ברמה או לא יודע איפה שאתה גר, וליזום אותה לבד. היום מה קורה לך? מה זה אפשרת קרקע? אתה מחכה שיתכננו אותה.
אתה מחכה, סליחה, שישווקו אותה, שיתכננו אותה, אנחנו אומרים, לא, קח אותה, אתה תעשה את זה כבר לבד. גם קרקעות חקלאיות. אני חושב שקרקעות החקלאיות זה קצת יותר מסובך, עדיף למכור קרקעות, שכמו שאמרתי, בתהליכי הבשלה, שכבר יש עם תהליכי תכנון, זה הרבה יותר מהיר, ויש, לא, אתה תבדוק ואתה תראה שבסביבה שאתה גר, יש קרקעות כבר מתוכננות, או בהליכי תכנון, ששם זה ממש מקצר את הדרך. כשאתה תקנה קרקע חקלאית, זה יותר קרקע להשקעה, להרבה מאוד זמן. אנחנו מדברים על פתרונות מיידיים של דיור, אבל זה אותם בעיות, זה אותם בעיות בכל המקומות. כן, בבקשה. קודם כל, אני רוצה לברך אותך באמת על הרפורמה שעשית בסלולר. רפורמה חשובה שחסכה סכום שהוא בכלל לא מינורי, במיוחד למעמד הביניים בארץ, בין 600 אלף שקל, פחות או יותר, עם אנשים שגם גרשו מזה. אפילו שהרפורמה עצמה, זאת אומרת, הרפורמה עצמה כבר התחילה עוד התחילה עקב הרעיון של ישראל אטיאס, אבל בסופו של דבר מי שעושה אותה לכל זה אדם. מה זה חשוב? מה זה חשוב אם זה נכון או לא? אריאל אומר את זה, אז אומרים את זה. וגם הרפורמה שאני רוצה לעשות לגבי הדיור, אני חושב שזה בעיה אקוטית ש... אני חושב שזה בעיה אקוטית שלא טיפלו בה מספיק בשנים האחרונות, וזה לא בעיה שהתחילה, זה לא בעיה שהתחילה עכשיו, והיו דברים גם שממשלת אולמרט לא עשתה בצורה נכונה, זאת אומרת הכוונה שלה הייתה נכונה, הנושא של ההקפאה של הקרקעות במרכז, אבל זה גרר דברים שבסופו של דבר הם היום משליחים אותם בעיקר במערכת התקשורתית על ממשלת ביבי. עכשיו אני חיפשתי במצע אולי איזשהו רעיון, אני חושב שהם לא מספיק שמים עליו דגש. יש מפלגות ספציפיות או תנועות ספציפיות שמנסות לגרום לזה לקרות. המדינה, ואני חושב שאין מישהו שיכול להכחיש את זה, היא מדינת תל אביב מבחינת השוק הכלכלי. למה לא לקחת אחד מהעיקרים של המצע, זה לעודד את המקומות העסוקה ולהקים הרבה מאוד מקומות תעסוקה, מפעלים ומשרדי עורכי דין ובתי חולים, ולעשות דברים שבעצם גם יקדמו את הכלכלה בפריפריה וגם יקדמו את הנהירה של, במיוחד של זוגות צעירים לפריפריה. הרי לקנות פה דירה, נכון, זה... טוב, אז אני, מה שמך? יוסי. יוסי, אתה לא קראת את המצע ואת התוכניות כי מופיע שם באופן ברור. בנייה בפריפריה לצד השקעה בתעסוקה, לצד השקעה במוסדות תרבות וחינוך, ממש מופיע באופן ברור, אז זה מופיע שם. אנחנו לא מאמינים שרק לבנות בית גמרת את העניין, זה לא עוזר. לבנות לזה ביטחון סביבתי, לבנות שם מקור תעסוקה טובים, לא בשכר מינימום, זה מופיע ממש בתוכנית, תקרא ואתה מוזמן, יש את האתר שלנו להיכנס. ברור, במשרד, אז אני אגיד לך משהו. אז אני אגיד לך, במשרד האוצר חותמים. שום דבר במדינת ישראל לא זז במשרד האוצר. ועכשיו שרוצים לפתוח מפעל עם עתיר הכנסה, לא מדבר כרגע, לא רוצה לפגוע באף מפעל, אבל לא במתפרות או מפעלים שאין שם הכנסה גבוהה. ואני יושב במשרד האוצר ואני רוצה לפתח את קרמיאל. ומגיע מפעל לקבל חוק עידוד השקעות און. אז אני אתן לו לפתוח את זה בראשון או בקרמיאל. אז נגיד, אתה רוצה את השקעות הון של המדינה? סע לכרמיאל, לצד זה שאנחנו בונים 1,500 יחידות דיור. זה משם האוצר, שם הרגולציה, שם מכוונים את המדינה. רק באוצר מכוונים את המדינה. לכן זה לא סתם שאנחנו הולכים אוצר, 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 אוצר. זה שם הולכים לעבוד קשה, הולכים לריב עם כל העולם, אבל משם רק אפשר לעשות את השינוי. כן, בבקשה. איזה 3 מיליארד שקל, איזה 150 אלף. לא, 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 זה מספרים אדירים. אז אני אגיד לך, הכסף הזה קודם כל צריך לחזור לדיור הציבורי, לשרת את הדיור הציבורי. יש כרגע 2,600 אנשים שמחכים בתור, זכאים לדיור ציבורי במשרד השיכון, ויש 27,500 במשרד הקליטה, שמחכים לדיור ציבורי. לדעתי, הדבר הראשון שצריך לעשות, אי אפשר כרגע בשנה או בשנתיים, וגם כמו שאתה אומר, המסכנים האלה לא יכולים לחכות. צריך קודם כל לעלות את שכר הדירה לשכר דירה ריאלי. לא יודע אם אתה יודע, מקבלים שכר דירה 1,400, 1,500, מצחיק. קודם כל לעלות שכר דירה לריאלי, צריך לחסל את התור הזה. התור הזה לא צריך להיות.
עכשיו, יש גם עיוותים בקריטריונים. אתם צריכים להיות הגונים. מה שהם עושים בקריטריונים, יש התייחסות שלמה שלנו לסיפור הזה. בקריטריונים, מה הם עושים? צריכים להיות עם שלושה ילדים, אבל עד גיל 18. עכשיו, כשהילד בן 14 נרשמים, עד שמגיע התור הילד בן 19, אומר, לא, יש לך רק שני ילדים. וזה לא פייר. יש פה המון תרגילים חשבונאים כדי באמת לא לתת לאנשים את מה שמגיע להם. יש שם גם התייחסות. כל זמן שהוא סמוך על שולחן האב או האם, הזכויות שלו צריכות להישמר. אבל במיידי, זה אפשר, דרך אגב, הבעיה היא לא גדולה. 2,600 משפחות, כשאתה מוסיף להם 1,000 או 1,200 שקלים בחודש, ואתה מביא את זה לשכר דירה ריאלי, אני לא אומר 7,000 ברוטשילד, אבל 3,500, 4,000, אתה מחסל את התור הזה, ובמקביל, ההחלטה אם לבנות במכה אחת דיור ציבורי, או באמצעות יזמים של בכל יחידה, כמו שזה הולך בארצות הברית. אני חושב שיש לך טעות מהותית פה. אותם אנשים לא יכולים להגיע לשכירות בדירה, וגם אם תוסיף להם עוד 2,000 שקלים בחודש לשכירות, זה לא ייתן להם שום דבר, כי מהסיבה הפשוטה, שהם לא מסוגלים להביא ערבויות, בסדר, אז אוקיי, אז תראה, בוא, אז אנחנו, אז מדברים על ליווי. תראה, אני מכיר את הדירות הסגורות, אבל אנחנו יודעים על מה מדובר. אז לא מדובר על 2,600 דירות סגורות, מדובר על דירות, או שאחד אומר לך, מהנדס העיר אומר שזה מסוכן להתמודד. לא, לא, עם ליווי, עם ליווי, עם ליווי. אנחנו מדברים על שכר דירה ריאלי עם ליווי של החברה המשכנת. אבל המספרים שם הם לא יפתרו, המספרים של הדירות הסגורות. זה מקום להתאים פה באותה... בסדר, אני מקבל את זה, אבל אנחנו מדברים על פתרונות גדולים, זה בסדר, הרי לא נשאר שאדם יהיה ברחוב ודירה תהיה סגורה מהצד השני, הרי אף אחד קיים היום, זה כשל. כן. אז בוא נעשה סדר, ואז אני רוצה להגיד שניים, שלושה משפטים על יוקר המחיה ולהמשיך ב... כן. טוב, אז אני רוצה להגיד לך משהו. פוליטיקה זה לא תנועת נוער, וזה לא מועדון חברתי. וזה לא צופים. פוליטיקה זה מקום שהכוח משחק, העוצמה משחקת. כל מה שאנחנו עושים היום כדי להשיג את מרב המנדטים, להגיע למשרד האוצר לעשות את זה. במשרד האוצר נוכל לעשות את זה, במשרדים אחרים לא נוכל לעשות את זה. אני לא יכול לספר לך שמעט מנדטים אני אוכל לעשות את מה שאני מנסה ומה שאני רוצה. אני לא אצליח. ולכן אנחנו עושים מאמץ לקבל את מרב המנדטים כדי להגיע למשרד האוצר ולהיות שותף בממשלה ולא שכיר. שכיר זה משהו אחד, שותף זה משהו אחר. שכיר אפשר לפטר אותו כל רגע, שותף הוא מפרק את העסק. פה המשחק של הכוח. ואם יודעים להשתמש בכוח הפוליטי נכון, ואני לא חושב למתוח ביקורת על אחרים, אם השתמשו נכון או לא נכון, אם הבינו בכלל מה זה, נניח לזה בצד. מי שיודע ומכיר את כללי המשחק הפוליטיים, יודע לעשות דברים. מי שלא מכיר, גם עם 28 מנדטים, זה לא היה עוזר, לא? השאלה שלך, תראה, העמדות שלי הן ברורות, אני לא הסתרתי אותן מעולם ואין לי שום כוונה להסתיר אותן. אבל הסדר יום שלי הוא שונה הפעם, הוא כלכלי חברתי. העמדות שלי היו וישארו, לא מזיז אותם לשום מקום. הייתי... מהליכוד, ואני באתי מהליכוד, מהליכוד של בגין. אני הגעתי לליכוד על הרקע החברתי-כלכלי, וגם עזבתי אותו לרקע החברתי-כלכלי. אבל אלה העמדות שלי, לא הסתרתי אותם מעולם, אין לי שוק... אני שיניתי צדר היום. אני חושב שהבריחה לימין ושמאל, זה בריחה של אנשים שאין להם פתרונות כלכליים, אין להם פתרונות לדיור, ואין להם פתרונות ליוקר המחיה. לכן הם בורחים ימין ושמאל. הם לא בורחים כי זה באמת החשוב. הבחירות האלה, חשוב שתדעו, אם אנחנו הגענו אליהם על הקטע החברתי-כלכלי, לא היה פה איזה הסכם מדיני שהייתה איזה מחלוקת. לא היה פה איזה מהלך מדיני שעורר ויכוח ולכן התפרקה הממשלה, לא. לא, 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 היה פה, לא, לא, אנחנו הגענו לבחירות האלה על רקע, מה, מאפס, כן או לא, לא שאפשר להתווכח, נכון או נכון, אבל זה מה שהיה. הכסף לא ילך לשום מקום, הכסף ילך לאיפה שהוא צריך ללכת. כן. מה זה ילך להתנחלויות? למה שילך להתנחלויות? אם צריכים בירוחם כסף, ילך לקטע. אין, תקשיב, אצלנו, מפלגת כולנו שמה את האדם במרכז, לא את היישוב שלו. ואם יש בעיה בכפרים הדרוזים, אז מטפלים בכפרים הדרוזים. ואם יש בעיה בירוחם, מטפלים בירוחם. השם של המקום הוא פחות חשוב, חשוב הבן אדם, הגיע הזמן שנדבר על בני אדם.
טוב, דבר נוסף שחשוב לנו לעשות זה הנושא של התחרות. ואני גר רק בבנקים. ואני שמח שירון פה שיתקן אותי. חברים, תחרות, תחרות, תחרות. זה, אני מאמין בתחרות, אני חושב שהתחרות היא הידידה הכי טובה של הצרכן. ואנחנו סובלים מהיעדר תחרות בהרבה תחומים במשק, והבולט ביניהם זה הבנקים. אנחנו משלמים 15 מיליארד שקל בשנה עמלות, לדעתי הרבה יותר ממה שאנחנו צריכים לשלם. יש לנו שלושה בנקים שאוחזים נתח שוק של 75%. נכון? 75%. כל אדם, ובאמת לא צריך להיות כלכלן גדול, יגיד שזה שוק ריכוזי בצורה מפחידה. בארצות הברית, הבנק הכי גדול, אוחז 15%, וכל הזמן, סלחו לי על הביטוי, דופקים לו בראש, תרד, אתה גדול. 15%. אני בא ואומר, ועד לפני מספר שבועות עוד אפשר היה להתאחד, וישבנו ודיברנו ראשי מפלגות, אני בא ואומר, יש ראש מפלגה אחד שלא יודע שיש פה כשל? יש אחד שלא יודע שזה שוק ריכוזי? אף אחד לא מוכן לדבר על זה. אף אחד לא מוכן לדבר על המונופולים, לא במזון שיפרק אותם, לא בבנקאות שיפרק אותם, לא בביטוח, לא בדמי ניהול, בשום מקום, בשום גזרה. וזה אנחנו חרטנו על דגלנו. השאלות לקחו לנו זמן, אבל זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים ליצור תחרות איפה שאין תחרות. התחרות בסלולר מכניסה מיליארדים, תעשו חשבון רק בחדר הזה, 400 שקלים, 300 כפול שורה, כפול זה, כפול חודש, כפול שנה, כפול שנתיים, כפול חמש. תראו כמה כסף נחסך במשך שנתיים, שלוש, ארבע, כמה מיליארדים נחסכו בפעולה אחת. אפשר לעשות את זה בדיור, אפשר לעשות את זה בבנקאות, אפשר לעשות את זה בביטוח, אפשר לעשות את זה במזון, אפשר לעשות את זה בכל מקום. עיר יפה יוסי, שאריאל אטיאס התחיל את הרפורמה. לא מדויק, אבל אני מוכן לתת לו את זה. אז למה לא עושים אותה? 15 שנה. אני מוכן להודות בדבר אחד. כשאני הגעתי, התוכנית הייתה מוכנה. התוכנית הייתה מוכנה. שיפצנו אותה כמובן, הוספנו כל מיני התאמות לאותם שנים. אבל היא הייתה אצל הקודם, והייתה אצל הקודם של הקודם, ואצל הקודם של הקודמת, אצל הקודמת של הקודמת, וכל אחד העביר את זה משר לשר. והיום יש רפורמות בדיור מוכנות, יש רפורמות בבנקים, איך מפרידים את כרטיסי אשראי מהבנקים מוכנות, יש רפורמות מוכנות בכל תחום, רק דבר אחד אין שרים שיישמו אותם. זה הסיפור. וכשאנחנו נעשה בעזרת השם רפורמה בדיור, ואני אבוא לפה בעוד 3 שנים, יבוא סטודנט ויגיד, כן, זה היה אצל אורי אריאל. אני אגיד, נכון, היה אצל אורי אריאל. וכשאני אעשה רפורמה במזון, יגידו, היה אצל בנט. אני אגיד, נכון. אז למה לא עשו? זה המסר. יישום, יישום, יישום. לכתוב זה בסדר, להצעיר זה בסדר, הפייסבוק זה בסדר. באמת, הכל בסדר. מישהו צריך לקום ולעשות את זה. ואנחנו מתכוונים לעשות את זה. רבותיי, רק בתור שר אוצר. מה שמביא אותי לשם זה ככה, הידע הפוליטי שלי, ההבנה, רגע, הידע המקצועי, אני הייתי שר בשני משרדים כלכליים, לא יודע אם אתה יודע, משרד הרווחה כולל ביטוח לאומי מגלגל 110 מיליארד, משרד התקשורת 32 מיליארד, ועשיתי את העבודה, ועשיתי את הרפורמות, ואני יודע איך זה עובד, ואני מכיר את זה, ממש, ממש קצת יותר טוב מיאיר, לא הרבה, קצת יותר טוב ממנו. תקשיב, רפורמה מבנית מכניסה כסף. הסלולר מכניס בשנה כמה? 4-5 מיליארד שקל מדינת ישראל זוכה מהרפורמה בסלולר. הנה, ואני אומר את זה בנוכחות ירון זליכה. 4-5 מיליארד. אם היו פה שרים שהיה באמת אכפת להם ועושים את הרפורמה בדיור וביוקר המחיה ובמזון, אתה היית... לא, אז אני אומר, אתה שואל, לא, חשוב שתבין את זה. אתה שואל מאיפה מביאים כסף. באמצעות רפורמות... מי ישלם את הכסף הזה? אף אחד, בסך הכל אנחנו לוקחים חזרה ממי שלקח, זה כל הסיפור. מה הסיפור? אתה שילמת, הטייקונים לקחו כל שנה 1.2 מיליארד, נכון? היום הם לוקחים 400 מיליון בשנה בערך, אז 800 מיליארד. 800 מיליון, סליחה, מה שלקחו, חזרנו לפה. מה הם עשו בעבר עם הכסף? לקחו את המיליארד, נסעו לווגאס, הפסידו. הוא עכשיו גם מקבל כסף.
חזרו, לקחו עוד מיליארד, נסו לסוויס בנק, הפסידו, חזרו. מה שאני עשיתי דבר פשוט, השארתי את זה פה, זה הכל. ואותו דבר אפשר לעשות את זה בגבינות ובפסטות ובאורז ובטיטולים ובמטרנות וביבוא הבלעדי. בכל המקומות שיש מונופולים אפשר לעשות את זה. חברים, תודה רבה לכם, אני מצטער למי שלא הספיק.